האם באמת מבחינת מראית העין יש כאן הצעת חוק שהיא כבר עברה, אושרה, נדחתה, כמו שכתוב בהצעת החוק שלך 4 פעמים, ופשוט מבטלים אותה כאילו זו הצעת חוק שלא קיימת? מה עם המינהל התקין? מה עם, עם הרצף השלטוני? איזה צורה יש לזה שהממשלה מחוקקת חוק, מקדמת אותו, אומרת שזה מה שצריך להיות, ופשוט מגיעה הצעת החוק שלך ומבטלת את הכל? קודם כל, אין פה עניין של מינהל תקין. כל עוד הצעת חוק שלי לא התקבלה, אז עומד בעינו החוק הקיים, והכל מתקיים כפי שהוא. אבל אתה לא יודע מה אתה מדבר. אז זה זכותי. זכותי לבוא ולטעון את הטענות שלי. זכותי לבוא ולבקש להגיש הצעת חוק שמבטלת את החוק הקיים. זה דבר שקורה הרבה פעמים.